בסמינר פה, פעם ראשונה שאנחנו מציגים את זה למעט אדידיה שהציג את זה כ-Job Market Paper עכשיו באודום, וזה הלך טוב כי הוא קיבל משרה, אז אנחנו, אז המאמר השיג את מטרתו עד עכשיו. איפה? איפה הוא גור? לא יודע. זה ליד מומבאי, שזה מצחיק, שאלנו אותו, זה קרוב לבית, הוא אומר, כן, זה בערך רכבת ב-20 שעות, כאילו. אז כן, אז עוד גדולה וזה ליד מומבאי, והוא כרגע שם. עכשיו, המאמר הזה עבר גלגולים, נקרא מכניזם דיזיין with fightful agents, שיתוף תמונה עם אילון ועם אדיטיה. זה התחיל, החלקים הראשונים זה בדיוק הרקע לסיפור, כי זה התחיל מפרויקט ייעוץ וממכרז שהיה בישראל לפני 5 שנים, ואז התחלנו לעבוד את זה, קצת זנחנו את הפרויקט ואדיטיה הצטרף, ואדיטיה החייה את הפרויקט במרץ רב, וככה הגענו לנקודה הנוכחית, אחרי שזה לא התקדם משם. אני אתחיל עם המוטיבציה, אני אומר, יש 3 שקפים על המוטיבציה, ואז המודל עם קצת רקע, כאילו, כי זה לא רעיון חדש שיש spitefulness, אני לא יודע בדיוק איך לתרגם spitefulness, אם יש כאן רעיון. סותמים. איך? סותמים. סותמים? דווקא איס. דווקא, כן. זאת אומרת, בדיוק, זה איזשהו... כן. אולי אני אשמע עם spitefulness בהם בעברית. תוצאות מרכזיות, יש בעצם 3 כרגע, ומה אנחנו רוצים להמשך, להרחבות וכן הלאה, וזה עדיין בעבודה, אז אנחנו נשמע את הכל הערה, כל הערה שיש לנו. איך זה התחיל? ביולי 2019, משרד התקשורת בישראל מודיע על מכרז למכור תדרים 5G. Okay. זה הרעיון זה שאנחנו צריכים בשביל הטכנולוגיה, אנחנו צריכים bandwidth מתאים, מנעת תדרים רחב, ואז צריך למכור את זה בדומה למכרזים שה-FCC עשו בארצות הברית, עם כל, עם בעצם מה שאוקשנומיקס של מילגום עשו בארצות הברית, אז גם בישראל רצו לעשות את זה. ואז ביולי 2019 מוציאים את החוברת מכרזים, ובגלל המבנה של שוק הסלולר בישראל יש סוג של קונסולידציה כזאת שבו מתקבצים יחד כמה חברות כדי לרוץ על אותם תדרים, כן? כי בכל מקרה אין מספיק. אם מסתכלים באמת על המפרט, אם מסתכלים, שואלים את האנשים הטכניים מה אתה צריך בשביל ה-5G ואתה רואה את ההיצע, אז מבינים שיש פחות או יותר רק ל3 חברות את האפשרות, אם עושים חלוקה ממש דיכוטומית, אז יש רק אפשרות להקלות תדרים ל3 חברות כדי שהם יעבדו 5G מבחינת מנהל התדרים הקיים, עם האילוצים האזרחיים של רשות שדות התעופה וצה"ל. אז הקבוצות היו כאלה, זה היה סלקום שהיו, הצטרפו אליהם גולן טלקום ואקספון, שרצו על הרשת שלהם, פרטנר ביחד עם הוט, לא מבין שיש להם ריצה משתתפת באותה רשת, ופלאפון בפני עצמם. בתוך המכרז הזה, שזה היה מאוד דומה למכרזים שרצו בארצות הברית וגם ביתר במדינות, כן, בארצות הברית משתמשים באותם ספקטרום אוקשן בכולם, סלקום עתרו כנגד המכרז, זה הגיע לבית המשפט העליון, בגלל שלטענתם המכרז מאפשר סוג של, אפשר לשים את זה במחות כרגע, סוג של מניפולציה. למה מניפולציה? כי יש פה כמה שלבים, בדומה למבנה המכרזים, אנחנו ניכנס לספציפיקציה, ויש פה כמה שלבים שבו חברה אחת יכולה, מתמודדת, יכולה בסוף לשריין לעצמה פחות או יותר את הבנדל שהיא רוצה, כי זה, בסוף זה איזשהו מרכז קומבינטורי שיש הרבה בנדלס אפשריים, ואז היא מסוגלת להתחיל להקפיץ את המחיר לחברות האחרות, כי היא מסוגלת להתחיל לעשות overbidding לכל מיני בנדלס שהיא לא רוצה. ובגלל המבנה זה יאפשר לה בעצם לגרום לכך שהחברות האחרות יספגו מחיר מאוד מאוד גבוה. זה בעצם מה שמבנה המכרז, הייתה הטענה המוקדמת של סלקום, שמבנה המכרז הזה יכול לגרום. אילון ייעץ במכרז הזה, ואני נתתי חוות דעת. לאיזה צד? אני לא יודע אם אפשר להגיד.
ואני ידעתי חוות דעת למפעל הזה, אני גם לא יודע, אני חתם לו משהו שאני לא מבין לעשות מה מותר ומה אסור, אבל אז אני לא נותן שום מידע. המפעל הזה נגמר, העתירה נדחתה. רגע, הייתם באותו צד אבל? אני לא יודע אם... העתירה נדחתה, אמרו בית המשפט, זה פורסם בתקשורת, בית המשפט אמר שזה נושא מקצועי, ענייני, ואין סיבה להתערבות משפטית, כי זה נטו עניין מקצועי כלכלי וייצוא במנגנון. קולגות מהעברית אגב ייצאו למשרד התקשורת במכרז הזה. בעצם אנשי תורת המשחקים עשו קופה על כל המכרז הזה. ואז הוא נסגר באוגוסט 20, כשנה, והתוצאות היו מאוד, נגיד מאוד, היו לא טובות לסלקום. אוקיי? איך, באיזה מידה הם היו לא טובות? דבר שם, כל החברות השיגו לעצמם כיסוי תדרים מספיק בשביל להריץ רשת 5G. היה מספיק לכולם. אבל סלקום, בסופו של דבר, שהכל התממש, שילמה 30% יותר מטלפון, למרות שהבנדל שלה, אובייקטיבית, שהיא קיבלה, הייתה פחות טובה. חבילת התדרים שהיא קיבלה הייתה פחות טובה, טכנית. זאת אומרת שיש יותר שיבושים בתדרים שהיא קיבלה, אל מול ארגונים אחרים, לעומת מה שהיה לפלאפון. והגענו של מה 80% יותר מפרטנר, אבל פרטנר קיבלה את החבילה הכי נחותה. קיבלה את רוב, רוב הספקטרום שלה, היו תדרים שיש בהם יחסית הרבה מאוד שיבושים. כן, שהם פחות, שמודים יותר לבעיה. אז סיכרו את זה יפה בעבר, בבחינת סגרי גודל נומינלית, זה מדובר על, על תארים של כמה עשרות מיליוני שקלים לרעת, לרעת סלקום. דרך 30-40 מיליון שקל. אז פרסמו את זה, והיה גם כתבים עשו את פולו-אפים למיניהם, ובאחד סתם ציוד בטוויטר של אחד העיתונאים, הגיב המנכ״ל באותם ימים של סלקום, והוא אמר את הדבר הבא, הוא עונה לכתב בשם גן, בחרנו שלא לדחוק את ההם, ואחרים בחרו לדחוק אותם, אין יותר פשוט מזה. זה הייתה, ובאופן אירוני זה גם הייתה הטענה המקורית שלהם בעתירה, ואיפשהו זה התממש. וזאת בעצם נקודת המפתח שלנו בפרויקט הזה. מכאן התחלנו את הסיפור כדי לשאול האם הרעיון הזה של מה קורה כאשר נכנסים את הרעיון הזה של ספייקוויץ, כלומר של אנשים ששחקנים שמנסים לעשות דווקא לשחקנים האחרים, אבל האופן בו הם מנסים לעשות דווקא הוא החלק שמייחד את הפרויקט הזה, כי זה לא רעיון חדש. כן, הרעיון הזה כבר 20 שנה רץ בסיפור, בדרך כלל אצל אנשי, אני מקווה ש... יותר לכמות של מדעי המחשב. אוקיי, אז קל מאוד להבין, נגיד אני אתן לכם את הרציונל הבא. אנחנו לוקחים שחקן שהוא רוצה להשיג את החפץ, כן? וזה טוב מבחינתו להשיג את, את מה שנמכר, אבל בהנחה והוא פחות או יותר מבין שהוא כבר לא ישפיע על ה-utility שלו, על הפי-אוף שלו, עכשיו יש לו אינטרס לפגוע באחרים. למה זה, איפה זה יכול להיות רלוונטי? פחות או יותר, והטענה הבסיסית במאמר הזה, זה שברוב המכרזים הגדולים, דווקא סוג הזה של התנהגות הוא הרבה יותר רלוונטי ממה שאנחנו מניחים בדרך כלל. כי בדרך כלל אנחנו מניחים שיש כזה איזשהו utility function, היא מאוד בסיסית, אתה מקבל את הבנדל, יש לך ואלואציה, ואתה משלם וזה וכן הלאה, ואין other regarding preferences, אין externalities. אבל, ברוב המכרזים הגדולים, לדוגמה, אני מדבר על קונסטרקטור, נגיד אנחנו מתמודדים על מגרש. חוץ מהתמודדות ספציפית במכרז הזה, אנחנו יש לנו גם איזשהו outside competition, זאת אומרת אנחנו מתחרים על למכור דירות, אנחנו מתחרים על פרויקטים אחרים, ואז לי כאיזושהי חברה, סוכנות, מתמודד, יש אינטרס שאחרים ישלמו יותר. למה האינטרס הזה קיים? כי זה מפעיל איזשהו ייעוץ כלכלי עליהם, גוזר עליהם מגבלות במקום אחרי שנתמודד בו. אם זו הייתה אינטראקציה חד פעמית, וזהו, נקודתית, אז הייתי יכול לטעון שאולי זה לא רלוונטי, אבל גם אז זה באופן מאוד מוגבל, כי עדיין התכונה האנושית הזאת של הפסדתי אז אני רוצה לדפוק את האחר, היא קיימת באיזשהו מובן.
פה, חוץ מההצדקה שזה התחושה של האנשים, פה יכולה להיות גם הצדקה פוזיטיבית על ידי השפעה על שווקים אחרים. במקרה של הסלולר זה די ברור, כי יש להם תחרות, כל אילוץ כלכלי שאתה מפעיל על היריבים הוא יכול לעבוד, לעבוד לטובתך. למה שאני רוצה לדפוק את האחרים ולא את האופשניר? זה ברור, בכל מקרה, אתה רוצה לדפוק את האופשניר. אבל את האופשניר, זאת אומרת, אתה רוצה לשלם לו כמה שפחות, אבל בהינתן שמישהו אחר משלם לו, זה כבר פחות הבעיה שלו. עכשיו אני אמרתי כמו, אני לא אסכם במכרז, אבל לפחות שהעקשניר לבד עלינו. בחברות אני מתקשה להאמין שזה אינטרס שלך, אתה לא מתחרה באמת מול משרד התקשורת כמו שאתה מתחרה מול חברות אחרות. זאת אומרת, הרווח שלך לא ייפול מזה שמשרד התקשורת ישלם. לא, לא דיברתי על רווח, דיברת על תחושות אחרות. כן, כן, תחושות אחרות, ברור שאתה מתחשב. כשפעם היינו קונים משלמים במנחם, אז ראיתי בן אדם מחפש מישהו שיחליף פה בחנייה, והוא כבר שילם במנחם. כן. אבל לעצמך, מה אכפת לו אם הכסף של אותו בן אדם ילך לעירייה, או שהוא יישאר אצלו? אז זה מחזק את הדעה של גלעד, שפה באיזשהו מקום ההוא רצה לדפוק את העירייה. או לפחות למצוא שימור כזה פשוטו שם, ואז הוא נותן למתפרש שלו בחנייה, כביכול. כן, אם נמצא בן אדם, אם עוד שאני את זה, יהיה אדם שחפק שימצאו לתפוק את זה. לא, אבל אתה אוהב את זה, כן. גם זה לא אופן שבו מדברים במשפט בביולוגיה. בביולוגיה. ביולוגיה זה משפט זה שאתה מוכן לקרוא בעצמך בביולוגיה. זה, אז אוקיי, זה קיים, אנחנו נדבר עוד שנייה על איך מבדלים ספייק, כי יש הרבה דרכים לעשות את זה באיפה שאנחנו עושים את זה. אז הרעיון הבסיסי של ספייק, הרעיון הבסיסי שהאקסטרנליטיז קיימים, כן? ועכשיו באמת נוגעים להגיד איך אנחנו מבדלים אקסטרנליטיז, את אותם אקסטרנליטיז. המטרה העיקרית של המאמר זה לנסות לאפיין מנגנונים ש... כותב ספיינבורג בכוונה שיש למתמודדים איזושהי תכונה של ספייקפולנס שאנחנו נגדיר באופן מדויק ועדיין קיים שיווי משקל תחת אילוצים של individual rationality ואינסנטיב קומפטביליטי שאינסנטיב קומפטביליטי הוא לא באמת אילוץ כמו תחת עקרון הגילוי של מיינס זה בעצם שקיים שיווי משקל כך שלמרות שהם ספייקפול עדיין אתה יכול to elicitate את הערכים המדויקים שלהם. התוצאות המרכזיות, עכשיו אני נותן לזה רק הדליין. רק תסביר, אם יש ספייק, איך אתה מתאם בגלל רשונלטי, איך אתה מתאם בגלל רשונלטי? כן, זה מגיע לבודד. מה שבא קורה. אינדיבידואל זה אומר שבהינתן שכל אחד אומר, בהינתן שבן אדם אומר את הערך האמיתי שלו, יש אייטם אחד. בהנחה ובן אדם אומר את האייטם האמיתי שלו, אז הרווח שלו הוא גבוה מה... הפי-אוף שלו, היוטיליטי, הוא לפחות כמו האוטסייד אופשן שמוגדרת להיות אפס. זה, עוד פעם, בשביל זה צריך להגדיר במפורש איך הספייקול שאנחנו ממדלים, עובד. ועכשיו, כהדליינס, התוצאות המרכזיות, יש שתי תוצאות אי אפשרות, שמראות שספייק, וזה אפשר להבין באופן טבעי, הוא מאוד משבש את המנגנונים, שאנחנו, האופן שבו אנחנו עושים את זה דרך איזשהו יחס העדפות לקסיקוגרפי והתוצאות אומרות שבהנחה ואנחנו באמת דורשים סבירות פרטית ואינטנט קומפטביליטי ואנונימיות, אנונימיות במובן של שהתוצאה של המכרז לא תלויה באינדקסים של השחקנים, זאת אומרת אם אני מחליף את הפרופיל אז גם התוצאה מתחלפת בעצם תחת פרמוטציה מתאימה אז המנגנון היחיד שמאפשר את זה זה שהוא נע מטליזם שבו אין הלוקציה של הפריט אף פעם. בראשון חסר לך? מה הייתם? מה הספרי שלנו? אנחנו מניחים שהשחקנים הם יש להם ספייקפולנס. ספייקפולנס מופיע רק בנגולת השלישית, בכוונה? לא, לא, לא. אין, ההנחה הבסיסית בכולם זה שיש שחקנים שהם ספייט. ואתה רוצה במנגנון להיות ספייט פרוף, או בראשון אפילו שלא דרשת ספייט? ספייט פרוף הוא רק כדי להדגיש את הרעיון שיש ספייטפולנס לשחקנים, כן, זה לא באמת תכונה שזה. כן, ההנחה הבסיסית היא שהאג'נט, יש להם העדפות כאלה, אני אתן לך ספייט בהעדפות. בהעדפות, כן. הספייט הולך לשנות את ה-IR-IC, ולכן אתה לא יכול לעשות מה שקורה. לא, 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 הספייט הולך להיות ספציפית לשחקנים, הוא תקף לכולם בכל התוצאות. העדפה היא פשוט... העדפה. רק מהוואלו שלך, היא נובעת גם מזה שיש ספייט.
וזה בין, זה בין, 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 כן, בכולם, הספייטלות לפעמים, גם את זה וגם שם יכולים למחוק את זה ולהניח שפשוט לשחקנים, בעדפות שלהם, יש מרכיב של ספייטלות. בעדפות של השחקנים, אם זה לוקח חשבון ממש בהתנגדות שלהם. אז רק רגע, נגיד במקרה הראשון בלי ספייטלות, דרך כלל שיש לך את התכונות האלה, נגיד המנגנון סימטרי, נבחר איזה מחיר שני עם מחיר כניסה. נכון? זה המנגנון. פה אתה אומר, אין דבר. אם כן, ברגע שאתה מכניס את העדפות כמו שאנחנו נותנים אותן, אז הוא כבר לא עובד. זאת אומרת, יש שיווי משקל. באיזשהו מה זה טריוויאלי, לא? אם לאנשים עם רק ספייט, בכלל לא אכפת להם את השם של האנשים של השמן, אין לנו בעיה? לא, אבל אם הם רק ספייט, אבל הם לא. יש לך גם אינטרס לנצח. ויש לנו גם אפיון, זאת אומרת, זה התוצאה שלישית. שאם אנחנו מניחים... כל ההזדלת זה מתנחס לזה כל פרופילי העדפות אפשריים, בפרט רוצה להיות נכון לפרופיל הזה. נכון, לא הבנתי את השאלה. טענה שצריכה להיות נכונה עבור כל פרופיל אפשרי, היא נכונה בפרט עבור הפרופיל של אנשים שאתה בין עצמם, מה אתם עושים את זה? לא, יש הנחה בסיסית על העדפות של האנשים. מה לא? יש הנחה בסיסית על העדפות של האנשים. יש להם פונקציה, יש להם רצון, ההנחה היא פסיכולוגית, יש להם רצון למקסם את התועלת של עצמם, בהינתן שהתועלת של עצמם קבועה, הם תמיד יעדיפו את הפרופיל שמזיק במידה החלשה או ממש לאנשים אחרים. ויש לנו גם אפיון. בהנחה אנחנו מתעלמים לצורך העניין מהתכונות אנונימיות ויעילות, יעילות במובן של היחידים שיכולים לזכות בפרס בחפץ, הם אלה שיציאו את הביד הכי גבוה. אז בהתחלה מתעלמים מזה, יש גם אפיון שזה מכרז סף כזה, שהוא עובד באופן הבא, באופן כללי, עושים, קובעים לכל אחד threshold, מחיר, ואז באים, מסדרים אותם באיזושהי צורה, ואז נותנים לכל אחד מהם take it or leave it off. וככה זה עובד. זה האפיון של תחת תכונת הספייל. עוד שנייה, אני אגיע להגדרה של העדפות ואז יהיה אותו. בהנחה שלא זכיתי במכרז, אז אוקיי, אבל אני לא זכיתי. עכשיו המטרה שלי זה לצחוק את האחריות. נכון. בפלא שזה לא נכון. האם פוסיביליטי? כן. בהנחה שלא זכיתי במכרז, צריך הייתי לעשות את הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות. נכון. כן. זה לא מוסיף שזה לא... כן, האימפוסיביליטיז, כן, בגלל זה גם אתה לא צריך לדרוש הרבה כדי שתוכן של אפשרות יעבדו, אנחנו לא דורשים הרבה עבדו. אוקיי, אז יש לא מעט ספרות, הולכת 20 שנה אחורה בערך, על מכרזים כאלה, שהקו המנחה בכולם הוא שאנחנו ניקח פונקציה תועלת, או הפונקציה התועלת של הפרטים בנויה מצירוף כמור, ולפעמים זה רק איזשהו, לפעמים זה צירוף קבור, לפעמים זה משהו קצת שונה, של הרווח שלהם בפרויקט והנגטיב פי-אוף של האחרים. כן, זה בדרך כלל מה שעושים, זאת אומרת אנחנו לוקחים פשוט פונקציה תועלת שאני מרוויח, אני מעדיף שהיא ממוצע של כמה שאני מרוויח וכמה שאחרים מפסידים לכאורה, כן, והסימנים שלי. ומה שאנחנו עושים אחרת זה שאנחנו מכניסים את העדפות בצורה לקסיקוגרפית. זאת אומרת, דבר ראשון אני רוצה למקסם לעצמי, ובהינתן ואני, הפי-אוף לבל שלי נתון, אני מנסה להזיק לאחרים. כן, זה העדפות שאנחנו מכניסים. וקומפליט אינפורמיישן, כדי לאפשר את זה. כדי לאפשר את זה, אז הם צריכים להיות מודעים לערכים, לוולואציה של האחרים. ההמשך יהיה הרחבה ל-incomplete information. לא, זאת אומרת, יש להם פונקציה תועלת, אז הם עדיין יכולים לעשות אופטימיזציה עליה, גם בהינתן שיש להם אי-ודאות. עכשיו, ברגע שזה, כל מה שיש להם זה העדפות אורדינליות, לא קרדינליות, כי זה לקסיקוגרפי, ואז כל מי שרוצה את זה רק להסיר, אז הסיפור יכול להיות יותר בעייתי. אבל ברגע שיש כאן את היוטיליטי המלאה, אין בעיה.
עם זה שיש לך אי ודאות מסוימת. אוקיי, אז עכשיו המודל. יש לנו אייטם אחד, אין שחקנים, אין לפחות שניים, אבלואציה ערך לא שלילי כלשהו, VI, כל שחקן I יש ערך VI לא שלילי, אבלואציה בין common knowledge, בין שחקנים, BID זה מספר לא שלילי, VI לכל שחקן I, והמועיל של שחקן הוא אומר אמת אם הוא באמת מדווח את, את הערך האמיתי שלו. VI זה משתנה מקרי או? זו, מספר. מספר. שידוע לכולם. מספר, כן. B, פרופיל של פידים, ואלוקציה, A, וקטור אלוקציה, זה לא בזה מספר, שזה פשוט או השחקן או אפס, אם זה עם הוקטור אלוקציה היא I, אז אם השחקן I מקבל את החפץ, ואם זה אפס, אף אחד לא מקבל. למה לא מציעים את זה עכשיו לסרטיפ? אולי גבוה עם הערכה גבוה ביותר? לא, הדיזיינר לא מכיר את הבליואציה. אבל זה ידוע לכולם. כן, יש לנו מכירים את הדיזיין אספקט. זה בין השחקנים לכל מיני. אוקיי. זה לא הנחה קצת מוזרה? כל השחקנים יודעים, והדיזיינר לא? כן, זה הנחה חזקה, אפשר להחליש אותה במובן. הם מתחרים ביניהם, והוא לא יודע. כן, אז בהנחה והם, נגיד אם את חושבת זה חברה, אז נגיד חברות יודעות להעריך את מבנה עלויות של חברות אחרות בצורה די טובה. בהנחה ויש להם את זה שעדיפות אינפורמטיבית נותן מעצב המנגנון. ואז אפשר כמובן להרחיב את זה עוד לאינפורמטיבית פרמישה, אבל זה כבר דורש ממש להכניס פנימה העדפות לא רק אורדינליות. זאת אומרת, ממש להכניס את זה לאינפורמטיבית פרמישה. כמו שהדיזיינר מובן, הוא לא יכול לתפור סוג של נכנס בכל יש פורס ודאי. כן, אפשר להרכיב את זה הרבה סיפורים. כן, אפשר, אני חושב שאפשר. איך נראה מנגנון? אז מנגנון זה מורכב משתי פונקציות, A ו-B. A זו פונקציית אלוקציה, היא מקבלת פרופיל וקטור של ביז ומחליטה על האלוקציה לתוך Z. Z זה כל השחקנים ב-0 ו-P זה פונקציית payment שהיא מקבלת פרופילים ונותנת לכל שחקן סיבה כמה הוא משלם. A עם סאבסקריפט I זה פשוט האם האלוקציה היא לשחקן I או לא. כן, אז אם זה אחד, זה אומר ששחקן I קיבל את החפץ, ואם זה אפס, זה אומר שהוא לא. ו-PI זה פשוט טוב, זה פשוט ספציפיקציה, זה לא פונקציה לפני עצמה, כן, כי A לא עובד פה, היא לא פונקציה. PI זה פשוט הקורדינט ה-I שקובעת את השחקן שלהם. וה-Utility Function מוגדרת בצורה פשוטה של דבר הזה זה אפס או אחד, בין אם זה חיפה או לא, ואז אתה מקבל את הוואליואציה הפרטית, פחות כמה אתה מוכן. משלם. זה רק בשביל אחד. כן. זה הולך לנבוע מהסבירות פרטית בכל מקרה, שאנחנו קופים, אנחנו אומרים אז outside option זה אפס, ואז אם אתה לא זכית, אתה לא משלם כלום, כדי שהאינדיבידואל רציונל יש לך, תגיד. היה עוד רק בתוכנת, לא? אין פה אי ודאות. זה צריך לקרוא על זה. אפשר להניח של בי. המכניזם היה כבר לתכנית. אבל כן, אז עוד, אני אתכנס גם לאחריות של המכניזם. יש לך בטלטן? למה? אז אוקיי, הייתה נקודה בתוצאות, בדרך כלל באימפוסיביליטי הזאת, שההוכחות נגיד השתמשו שם בכל מיני דברים שקשורים למה קורה אם יש פייז. ואת זה הורדנו. זאת אומרת, אנחנו לוקחים חשבון שלא משנה מה ה-tie breaking rule וכל מיני דברים, אז ה-tie breaking rule אפשר להניח שהוא סימטרי, אם רוצים להרחיב את זה רק מבחינה טכנית, ושם זה יכול להיות חשוב. אוקיי, אז מה עד כה זה היה רגיל, מה הופך את העניין הספייק לפני שהוא מגיע? אז... עד פה זה היה רגיל, אז אי אפשר להניח שהפיד זה התשלום עצמו? למה? אותם, לא הבנתי. במקרה זה לא... אז
יש שתי דרכים, זאת אומרת, יש המון דרכים להכניס מטרדות פייפלס. דרך אחת שלנו היא נראית די סטנדרטית, או מתונה, או אפילו שמרנית, באיזושהי צורה, זה להניח שאת הדבר הראשון ממקסם את התועלת שלך. ובהינתן, והתועלת שלך נתונה, אז אתה מנסה להשפיע לרעה על האחרים, במובן החלש, ולפחות אחד במובן החזק. זה נתפס. אז אנחנו רואים ש-agent הוא פייפול, אם לכל זוג פרופילים B ו-B tag, B tag לפי שחקן I עדיף, B עדיף על B tag עבור שחקן I, אם או שאתה נותן לו תועלת גבוהה יותר, או שאתה נותן לו אותה רמת תועלת, כלומר ש-B יהיה פיקס, אבל כל האחרים הם weakly worse off, אם לפחות אחד שהוא strictly worse off. זה הסטנדרט. הקיצוני יהיה ש-B עדיף על B prime אם אתה, התנאי הזה שאתה רוצה למקסם לא משתנה אבל בהנחה ואתה אדיש בין שתי הפשוטים בתועלת, לפעמים מתכנים את זה כדירקט יוטיליטי בפיירוף הישיר שלך, אז אתה רוצה להזיק למישהו אחר. אם הייתם מחלישים את התנאי להזיק בעצמי, מה שהדלקתי עם מישהו יותר, אז זה לא היה, זה מאוד שווה שלכם את החלק הראשון? שנייה, זה הוצאת לי אפשרות הראשונה. שנייה, אני רואה שרון שואל, אני אוקיי, אז בהנחה ואתה מאפשר את הנזק העצמי, זה דרך אחרת לתפוס את הצירוף הכמור. כן, כי הצירוף הכמור בין הזה הוא בדיוק נתפס פה ואת התוצאות הראשונות הן עדיין מחזיקות. זאת אומרת, כל ה-impossibility results עדיין יחזיקו. כן, כי בעצם אם אתה אומר אני רוצה, אתה מאפשר לו עוד דברים ובהנחה, מה שאנחנו מאפשר אתה נותן לו עוד קצת, עדיין התוצאות יחזיקו שם, אחרי זה אי אפשר. למה בעצם לקחת את האקסטרים? אתה מחליש את היחס סדר ולא מאפשר את השוות בין כל מיני פרופילים? באיזה מובן זה אקסטרים? זה אקסטרים במובן הזה שיכול להיות שבמעבר מ-B' ל-B אתה לא מטיב עם עצמך, אתה מזיק למישהו אחד, אבל מטיב עם מישהו אחר. טוב, ביחס לקודם של האי שוויון, עכשיו יש זוגות פרופילים שאתה לא יכול להשוות ולפחות להשוות קודם. לא, תמיד יכול, למה אתה לא יכול להשוות? תמיד יכול להשוות. לא, לא תמיד יכול לשבוע, בהנחה ואתה... חלק זה שוויון וחלק זה אי שוויון. נכון, כן, האקסטרים, זה לא, האקסטרים הוא יותר נורמטיבי מהבחינה הזאת. זאת אומרת, זה צריך להיות ממש רע לאחרים כדי סתם לנסות להרוס את האחרים. כן. נראה לי ברור, אם אני דואג רק את השיעור של עצמי, רק אכפת לי מהקשור של עצמי, מההגדרה נראה שאני אקסטרימלי ספייטפול. כי אני מקיים, B עדיף על B tag, אם הדרישה הראשונה מתקיימת. כן, אבל איך אתה משווה בהנחה נניח ב... אני אדיש, כל מקרה אחר אני אדיש. אני אכפת לי רק ה-UI שלי, להבנתי את ההגדרה, זה אומר שאני אקסטרימלי ספייטפול, וגם שאני ספייטפול בשטח הקודם. למה? כן, אבל זה לא, אתה אומר אדיש, אבל במובן הזה זה לא אדיש. ההגדרה שלי כמובן בי עדיף על בי טאג, אם ורק אם ה-UI שלי גדול מה-UI האחר. נכון. אז מה ההגדרה אומרת? צריך להסתכל על פרופילים שבהם בי עדיף על בי טאג, אבל יש פרופילים שאחד מהשניים... יש פרופילים ש... לפי מה שאתה אמרת, יש פרופילים שבהם אתה תהיה אדיש, שהתועלת שלך היא אותו דבר, נכון? ושם אתה לא דורש כלום, ההגדרה לא דורש כלום, אם בי עדיף שבי טאג, אתה לא בודק כלום בהגדרה הזאת. ההגדרה הזאת אומרת, רק תסתכל על המקרים שבי עדיף שבי טאג. לא, אני אומר שבי עדיף, העדפות מדברות כך שבי עדיף על בי טאג, אם זה קורה או זה קורה. אה, זה לא מה שכתוב פה, זה לא implies that, זה יותר if and only. במקום implies that, צריך להיות if and only. כן, if and only. זה לא מה שכתוב. זה ה... אולי אין זה רק איך, כי קודם לך. לא. הכוונה אם זה רק איך. אתה רוצה רגע לחזור לשאלה הקודמת? כן. אז גם פה, במקום ה-implies that צריך להיות כתוב אם ורק. זה אם ורק, כן.
אז הראשון זה אם ורק אם כולם נפגעו, ובהגדרה השנייה זה לג'יי ספציפי, מה... פורטן ג'יי, איזשהו ג'יי. נניח שזה פוגע במספר 7 ועוזר לכולם, לכל האחרים. אתה עדיין, אתה תעדיף לפגוע במספר 7. כאילו אני רוצה, אבל זה יהיה פה גם מספר 8, מספר 7. אז חשוב לי שפות מישהו יוכל להיבנות. כן, בגלל זה שנורמטיבית זה מאוד אכזרי. עכשיו, ברגע שיש שזה רק שני שחקנים, אין הבדל בין ההגדרות. כאילו, עברו שני שחקנים, אין הבדל. מעניין, יש לך... למה איזה שהיא רשת שנאה כלפי הגדרות? כן. יש לך כאילו רשת שנאה כלפי הגדרות, כאילו, לא חשבנו על זה. רשתו? אז ההעדפות, את מי אתה פחות אוהב, כן, אין לנו מיפוי כזה, למרות שזה טוב. שתי שאלות, קודם כל לא הבנתי למה מותר הרפרנס הזה עם הלבידים ולא על התוצאות של המקרא, ושנית מה שאמרת על שניים, אני אומר, כמה שניים עושה. המכניזם נתון, אז ברגע שאתה קובע את הבידים, אוטומטית. כן, למה אתה מגדיר את זה על הבידים ואת העדפות? זה כאילו מוזר, כשאתה מגדיר את הבידים על מה האסטרטגיה. כן, זה יותר נוח, לפי דעתי. כאילו, כי זה, בסוף אתה מסתכל על התוצאות. בכל מקרה אתה מסתכל על התוצאות. תועלת שלא מודדת את החוצה במקרה, אלא להביא את זה. תועלת, אבל לא, תועלת, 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 תועלת. אבל זה נראה שזה פשוט נראה יותר טכנית להציג את זה ככה, אני כאילו לא עושה בנוטציה. אמרת שבשתיים זה אותו דבר? כן, בשתיים זה אותו דבר כי סאם אייג'נט ג'יי זה בדיוק סכנה אחרת. יש רק עוד אחד חוץ ממני. בדיוק. אז אין באמת, אין הבדל. אז כמה הערות, אחד, דבר ראשון, עברו שני שחקנים, אין הבדל בהגדרות. אם לא יקרה אחרת בהמשך כדי לחסוך בסטייטמנטס, אז אנחנו משתמשים בסטנדרטית, במונח הסטנדרטי, לא במונח הקיצוני. אז אוקיי, אז איך זה מתייחס למושגים אחרים של ספייטמנטס? בהלכה, לפי ההגדרה שלנו, לפי לשחקן I עדיף על B', אז זה, אם השחקן היה, לו היה, היינו חושבים לשחקן שיש לו איזושהי פונקציה תועלת כמורה, הוא גם יעדיף B על B'. זה לא נראה לי נכון. למה? כי זה עדיף עבורי, אבל אני מדבר את השבונת האחרי, זה כבר שונא את האחרי, שאני מדבר את האחרי. לא הבנתי, בוא ניקח שחקן שיש לו... הדפות שלכם מתקיימות במקרה של מי עדיף, מי עדיף. אבל אם אני שונא את אחרים, אני עדיף את החשבון, אני צריך להביא את החשבון שאני אומנם נהנה, אבל גם אני נהנה אם אני לא אוהב את זה. אז זה לא נראה לי... לא, לא, זה עובד בכיוון אחד, זה לא ידע רק אם. פה זה לא ידע רק אם. זה לא שפול. זה לא שפול. מה שקורה פה, שאם זה מתקיים, אז גם אם הדבות מאוד זה יקרה. אני אתן לנו אחת דוגמה נקדית. זה מתקיים כי עבורי זה יותר טוב. מעטפות מאוד זה לא מתקיים כי אחרים גם נהנים ואני לא אוהב את זה. אוקיי, כן, כן, אז הטיעון היה החלק הראשון, נכון, כאילו. עוד הערות, אז התוצאות אי אפשרות אפשר להכין אותן לעוד מושגים של ספייטפולנס, זאת אומרת זה דווקא עוד פחות קריטי, כי ספייטפולנס באמת אנחנו רואים שהוא מאוד משבש את האופן שבו המקרה הזה מתנהל. והדוגמה, הדרך הקלה לראות את זה באמת להסתכל על second price option. כן, וכשמסתכל על second price option, אז כל השיבועי משקל, יש פה נגיד דבר שם, כל השיבועי משקל המוזרים, כל השיבועי משקל לדוגמה, שכולם מדווחים אפס ומישהו אחד מדווח מאוד, משהו מספר מאוד גבוה. כן, אז זה כבר לא עובדים, כבר לא מסתדרים. גם לדווח את הערך הפרטי כבר לא כל כך מסתדר, במובן, בשיבועי משקל. אוקיי, אז עכשיו אנחנו צריכים את התכונות שאנחנו הולכים לכפות על המכניזם. התכונה הראשונה זה שבהינתן זה... זו שאלה של המתודולוגיה. אז באופן כללי, התכונות לא רציפות יוצרות לנו... יוצרות בעיות. כן, זה אנחנו אבל גם יודעים מרני. אז למה אתם בוחרים למדל ספייטפלנס ככה ולא כצירוף כמור עם משקל אפסילון לספייטפל האחרים, אחד יוסף אפסילון לעצמי, שהכל יהיה רציף. אז המקור שזה מגיע בעצם מהמכרז שהיה,
כן, מהמכס שירת. לא, שם אני... שם, כי שם היית יכול... מאוד נראה שפלאפון היו שמחים לשלם עוד 10,000 שקל יותר, אם זה יפגע במיליון שקל. יכול, זאת אומרת, לא, לא, אין לנו איזשהו... אין לנו איזשהו דרך לסרות את זה, אבל... זה נראה מאוד. כן. אז אבל... אבל שם באמת בהינתן שאתה שריינת, שריינת לעצמך את התועלת, אתה אומר טוב, עכשיו אני מתפנה להזיק לאחרים. כן, זה, וזה נראה לנו טבעי פשוט, לא בגלל שזה בהכרח עדיף על קונספט אחרים. כן, פשוט נראה לנו מאוד טבעי. כן, הרציונל שבו אתה דבר ראשון דואג לעצמך, ואז אתה פוגע לי, פונה לפגוע באחרים. אני לא מבין. בלי קשר לעבודה הזאת, הרי לא המצאתם את פסיכודרפיה, אבל אני לא מבין אותו אלא כאיזו אידיאליזציה של העדפות. אני לא מבין מה זה פסיכודרפיה שאני מבין. יש משהו שאני אכפת לי ממנו, אבל רק עם שוויון. לא. אני הייתי... למה אנשים... הסבר בכלל להעדפות פסיכודרפיה באופן כללי, זה נראה לי מוזר. העדפות באופן כללי הם... להסביר אותם זה לא בתחום שלנו, אנחנו מניחים. לא, להסביר, כן, בסדר, אתה לא רוצה את הפסיכוגרפיה, אבל דווקא להגיד עליו שזה טבעי, זה נשמע לא טבעי. כן, אפשר עכשיו את זה במובן, אפשר עכשיו את זה במובן הבא, שאם אנחנו הולכים, אם רוצים הצדקה רציונלית כלכלית, אז כשאנחנו הולכים אחורה ואנחנו אומרים, טוב, אם אני מנהל חברה, אז דבר ראשון, אני צריך לתת דין וחשבון לבעלי המניות שלי. כן, אז דבר ראשון, שורת הרווח שלי קריטית, ורק אחרי זה שורת הרווח של האחרים. כן. אז זה צידוק אחד. גם שם אתה יכול לבוא ולטעון שאם מסתכלים על תזרים מספיק ארוך, אז צירוף כאמור מייצג את זה בצורה, אבל בסדר. כן, אנחנו לא פוסלים, ועוד פעם, פה איזו קביעה שאומרת, זה הדרך הנכונה לעשות פייפנס. לא, לא. אוקיי, אז המנגנון סביר פרטית, אם לכל שחקן I, כאשר הוא מדווח את הערך הפרטי שלו, הוא לא מקבל פחות מ-0. זאת אומרת, לכל B מינוס I, לכל מופן של האחרים? כן. זה אומר פשוט שלא צריך לשלם, הזוכה לא משלם את המעביד. כן. מנגנון אנונימי, אם לכל פרמוטציה על השחקנים... אז למה אתה מביא עם התועלת ולא עם העדפות? איזשהו... מאיזה בחינה? זאת אומרת, אפשר להגיד עם החברות. אין פה איזה... לא, העדפות לא זאת התועלת, נכון? התועלת תופסת רוב העדפה, אבל לא את היחד הספייק שלי. אוקיי. אז הייתי מצפה שהאינדיבידו הרציונל יהיה ש... נניח לי אופציה להגיד אפס, ואז אני בטוח לא זוכה. ושאני אעדיף כל פרופיל B על פני הפרופיל שאתה מחליף את ה-BI שלי ב-S. אני תמיד אומר שאני לא תופס את הספייק פלוס, נכון? כי הוא מתעלם מהספייק פלוס. נכון, הוא לא באמת, הוא לא משפיע במובן הזה, לא. וזה לא מפריע לנו. לא. כאילו, פה בהנחה, בגלל שזה, תראה, בגלל שזה אייטם בודד, ובהנחה, ואתה מלכתחילה הנחה בסיסית, אם אתה לא זוכר, אתה לא משלם כלום, אז זה די גיוון. למה צריך בכלל להניח את זה? זאת אומרת, אנחנו, את רוב ההנחות אנחנו רושמים בצורה חד משמעית, גם את ה-set of compatibility, הרי בסוף, תחת ההיגיון הגילוי של מיינדפלן, אבל לא באמת, אתה בעצם דורש שיש שיווי משקל. אנחנו רושמים את זה עדיין בצורה מפורשת, אפשר באותה מידה פשוט להגיד אוקיי, המודל כבר מניח את זה באופן מובנה, מניח את זה, ואף אחד לא משלם יותר מהביץ' אבל בסדר פה, בטבילית, גם אתם חושבים בין המנגנון עצמו מבחינת השלום כן לבין הסתברות הלוקציה, זה לא שהוא לא דרוש צריך... קובע משהו מאוד מאוד חזק, אתה פשוט תגבר אחד בסדר כל השאלה כדי לעשות אומר שכדאי לך לגשת למכרז לעבור גם כל דבר משהו אחר לגמרי שמה? זה לא נראה כמו הצדקה לגשת למכרז בוא נגיד ככה, אפשר, נניח שיש לנו outside option שהוא אפס
כן, שאם אני לא ניגש למכרז, יש לי את האופציה. לפני הזה, יש לי, אני אעשה איזשהו פרלימינרי סטייג', יש לי את האופציה לעשות אפס או לא. אז במובן הזה, זה מבטיח שתמיד אני אעדיף לגשת למכרז. שתמיד יש לי את האופציה לשריין לעצמי את האופציה הראשית. לא, זה רק אם אתה צריך להגיד את האמת, אני חושב שכדאי לך אוקיי, המכניזם הוא אנונימי או סימטרי, אם לכל פרמוטציה על שחקנים, בהנחה אנחנו עושים פרמוטציה על הביט, אז היא עובדת באותה מידה גם על הלוקציה וגם על התשלומים. המנגנון הוא יעיל אם כאשר שחקן I מקבל את החפץ. המשמעות היא שיש לו ביד שהוא לפחות כמו, גבוה כמעט כמו כל האחרים, ומכניזם אנחנו רואים שהוא מנוון אם לעולם אין אלוקציה של, אם הוא בעצם מנגנון שלעולם לא משייך את החפץ. מכניזם מתייחס לדבר הזה, לא, מתייחס לדבר הזה, יעילות זה אומר שאתה נותן את החפץ למישהו שווה לו הכי הרבה. לפה זה לא, אבל זה שמי שהציע אחר. נכון, ככה אנחנו... זה לא כפי שעושה בשום דבר חברתי ש... כן, ככה אנחנו הגדרנו את זה פה, נכון. אבל ככה הגדרנו את זה פה, לא על ה-VI כמובן. אבל אולי זה באמת משהו. כן, כל הצעות רשומות התקבלו. בקיצור, זה הנחה לגבי המנגנון של המכרז, זה לא הנחה לגבי המוצאה. נכון, זה הנחה לגבי המנגנון. יכול להיות קריטי או משהו דומה. אוקיי, עכשיו התוצאה הראשונה. אני ככה להגיש לך את הפלפון, נאל. אני לא נותן נאל. כן, נאל, אין לנו קצת. כבר לא שונה לעצמי. אוקיי, אז התוצאה הראשונה היא שאם אנחנו באמת דורשים על מנגנון, למשל מנגנון, תהיה סיבור פרטי, קצת קומפטטיבי ואפישנסי, אז הדבר, הדרך היחידה לקיים את זה, זה דרך מנגנון שלעולם לא משייף את החפץ לאף אחד. זאת אומרת, אם נדורש את כל התכונות האלה יחד, ויש לי בעיה, האפישנסי בשילוב עם הספייטפולנס מורם לכך שהחפץ לא משייף. למה זה קורה? כן, הוא נתון מלכתחילה. אבל המשפט לא מתייחס לוולידציות מסוימות. לכל הוולידציות. המכניזם, מכניזם הוא פונקציה על כל הפרופילים. כן? כן? אז אנחנו לוקחים את המכניזם ואנחנו דורשים שעבור כל פרופיל יתקיימו. אינדיבידואל רציונליטי, זה דיבידואלי ואפישנסי. אוקיי, למה? זאת אומרת, אנחנו רצים על כל הביט זה אפשרי, זה אומר שאנחנו נותנים את כל הוולידציות האפשריות. כן, בעצם המנגנון צריך לתת מענה לכל התומך של הוולידציות. אבל לא נותן שגם קודם? זה פייפייסי מוגדר? באמת אני פה את ה... כן, אוקיי. אז מה זה ההסברה של ה-ICM? ש... BI שווה BI. ה-BI שווה BI. כשיווי משקל, אני יודעת שהאחרים נפל BI? או שזה ויקי דומינל? כן, ויקי. זה ויקי דומינל. ש... לא, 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 בשיווי משקל, בשיווי משקל. אם כל האחרים נתחיל BI, גם אני רוגם, אז weekly better for the last BI. כן. אבל weekly better for מה של האלפות, של הספייק. כן. אבל זה לבד לא יכול להתקיים, כי במכרז מחיר שני... לא, לא חייבים. אה, נכון, לא חייבים. אנחנו לא חייבים לך. כן. נכון. טוב, נשאר. והתוצאה שלו זה היה ברציפות, אם ה... אז יש מרווח מינימלי של אגורה שלמה, היא עדיין תקיפה? כן. כן, זאת אומרת,
תמיד אני יכול למצוא... כן, אני חושב שה... רגע, אני צריך לחשוב. בהנחה ואפשר לשנות את הבידים, אז תמיד יהיה מרווחים שם. צריך לחשוב על זה. אני חושב שזה עדיין יחזיק. או... כן, אני חושב שכן. זה נראה מה שבאמת זה תלוי, כפי שעשיתי לא, תלוי בחמדים, אם אני רוצה גם להגיד שאנשים שהם עם זה לא. זה לא. אין בעיה, טוב, זה תוצאה אחת, כן. אפשר מה שחשוב זה השם עצמו אפשר למנות. איך ההוכחה בנויה? מה הרציונל? מה הסקייץ'? אז דבר ראשון, כדי לא רק הסקייץ' הזה, אני לא אבוא על הכל, אבל נניח שיש לנו שני פרופילים, B ו-B פריים, אם האלוקציה זהה בשניהם, אז גם וקטור התשלומים זהה. כן, תחת ההנחות האלה של ה-IRIC. למה זה? אז מה שעושים זה לוקחים את שני הפרופילים ומתחילים, תמיד אפשר להניח, נגיד שהאלוקציה בכל אחד מהם זה שחקן I כלשהו, לצורך העניין זה שחקן אחד. תמיד אפשר לקחת פרופיל מקביל שבו הוולואציה שלו היא מספיק גבוהה, כי בהנחה והוולואציה הפרטית שלו היא יותר גבוהה, הוא עדיין מנצח. כאילו הוא עדיין יקבל את הפרט, אפילו אם יהיה מעט. אז תמיד אפשר לקחת פרופילים מגבילים שבו שחקן אחד נותן הצעות הרבה יותר גבוה, ואז להתחיל לשנות שחקן שחקן. לעבור מאחד לשני, כאילו יש לנו פרופיל אחד, פרופיל אחר, ואז אנחנו מתחילים ששחקן אחד ממיר למה שיש לפה, ואז שחקן הבא ואז שחקן שלישי. אם באמת היה הבדל בין התשלומים, אז היה שחקן אחד שהוא היה בנקודה מסוימת, הוא היה איזשהו פיבוטלי, במובן הזה שהוא יכול לשנות ולדפוק את השחקן שמנצח. כי במקום שהשחקן שהוא ישלם 10, עכשיו הוא, במקום שהוא ישלם 10, הוא ישלם 15. אז בהנחה ויש הפרש ביניהם, מתי שהוא יהיה שחקן שיהיה פיבוטלי, ולכן זה יגרום לכך, ואנחנו נבין ככה את הסתירה, כי אז באמת זה, הפרופיל שם לא יהיה שימוש משקל. החשיבות היחידה של P זה ברכיב של השחקן הזוכה. כן, כל החיים הם אפס. כל החיים הם אפס? כן. זאת אומרת, התשלומים בסוף, הרי בסוף, איך אתה אומר? לא ככה, לא רואה. אז במובן הזה, בהנחה ולא זכית, בכל מקרה אתה מופע לאפס. אז למה יש לך PI? מה זאת אומרת? לכל שחקן יכול להיות ולבצע, יכול להיות תשלום אחר. ואתה אומר שהתשלומים של השחקנים לא זוכים הם אפס? מי שלא מקבל את החפץ, התועלת שלו היא בכל מקרה אפס, תועלת. נכון, אז התועלת היא אפס. הפי יכול להיות שונה, אבל מבחינת התועלת זה אפס המשמעות. אבל שאלה אחרת, יש לך פה פי שיש לו הרבה ריבועים, וזה אתה שמו לב שרק הרכיב של השחקן הזוכים שלי. נכון. אתה אומר ששני הווקטורים של בי פוגעים באותם רכיבים שהם לא רלוונטיים, כי זה לא שחקן הזוכים. כן, זה... כן, AI, זאת אומרת, צריך להוסיף פה את האינדקס, או להוסיף את האינדקס I של הזוכה. של הזוכה, או להכפיל את ב-L. צודק. למה צריך בכלל וקטור? לא, במקרה הזה אתה יכול פשוט PI. התשלום שלו הוא זה. למה הייתה להכפיל את כל אותו וקטור בכלל? הוא אמר רק חינוכה של הולך. כי, זאת אומרת, זה לא... אתה צריך, אלא אם כן אתה מגדיר את זה בתור פונקציה שהיא אומרת בו זמנית את התשלום ואת השחקן, פשוט יותר קל מבחינת הנוטציות להגדיר את זה כווקטור, כי יכול להיות שיש להם תשלומים אחרים. טוב, אבל מה צריך לשנות מה... אני לא עושה את האינדקס על זה. אני שמסרב לזה. כן, יש שאלה אחרת. איך הוכחת את זה? זאת אומרת, האחרים לא יכולים להשפיע, אבל השחקן הזוכה... אם הוא היה מציע יותר, למה הוא... לא, תמיד, בוא נגיד ככה, אם אני אסכן לזוכה, עכשיו נדמיין שיש לו פרופיל הוא נתון, עכשיו בוא נזיז את הערך שלי קצת למעלה. נגדיל את הערך או את ההצעה ואת הביט שלי? נגדיל את הערך ואת הביט, ביחד, כן. אנחנו כל כך נקופים... רגע, רק להבין, אתה סטפ וואן, אתה מניח שה-VI נשאר קבוע ואתה מזיז רק את הביט? לא, אני... תדמיין פרופיל... האם הוא שווה ביטאג ובשניהם זה אותו ביט או אותו? יש פרופיל של B, ויש פרופיל של B. הם זהים, תחת IC. עכשיו, שחקן I מנצח. תגדיר את הערך הזה כלפי מה? את שניהם, BI ו-BI, תעלה אותם. אוקיי.
שחקן I עדיין צריך לנצח. כן? אז תמיד יכול לדחוף את הביט של השחקן הזוכה כלפי מעלה, ועדיין המנגנון חייב לתת לו לנצח, אחרת יש לו סייג למשהו אחר. אוקיי, אז למה זה שווה? B של B ל-B של B. יפה, אז מה שקורה, נניח שזה לא שווה, ואז נתחיל להמיר וקטור פרופיל אחד לפרופיל אחר. נפרט את הפרופיל הזה לפרופיל הזה. בשלב מסוים, אחד מהאנשים... אבל ה-VI שלו... אתה משנה לו גם את ה-VI? כן, אני משנה, אני ממש, אני עובר... אני בעצם יש לי וקטור ב-RN ווקטור ב-RN, ואני מתחיל להמיר פה את הבין ואת הבין, VJ ו-BJ ביחד, תחת ICF הם זהים. ואז בשלב מסוים, אם באמת יש פה אי שוויון חזק, אחד מהם הוא הפיבוטלי בשביל לגרום להפסד של שחקן I, להעלות לו את המחיר. זאת אומרת, קיים שחקן J, כך שהוא מחליט האם השחקן I שלהם יותר או פחות. זאת אומרת, אני מבקש את הצירוף ביניהם אלפא כפול אחד, כנראה אותה נמצא בכפול השני, מתחיל לענות את האלפא, עושה הפרופיל, יהיה איזשהו צירוף שלהם, ובאיזושהי נקודה, איך אתה עולה פרופיל מאחד לשני? אני משנה אותם שחקן שחקן. שחקן שחקן? כן, אני אומר, כל פעם שחקן. זה טכניקה שאנחנו משתמשים בה. אבל אולי השינוי יהיה בשחקן שזוכה. לא, זה החלק הראשון שאמרתי שאתה יכול להקפיץ את הפרופילים כלפי מעלה, ולהשוות אותם. אתה יכול לשחקן I, נניח לזה, נגיד לשחקן אחד, אתה מראש יכול לקראת, אם הוא לא מציע אותו דבר בשניהם, תעלה את שניהם גבוה מאוד כלפי מעלה. ותשווה אותם. הנחה בסט אחד זה לא נחה, זה מכניזם. כן, נכון. זה לא נחה מכניזם, ואם אנחנו משתמש בהנחה זה לא נחה מכניזם. אין בעיה, אפשר להגיד את זה אפשר לנהל תחת הספציפיקציה הזאת, אתה יכול להעלים משהו נכון, זה לא ברור לי למה IC זה תכונה שרוצים אותם במנגנון היא תכונה, נניח זה NIC היא תכונה טבעית שהשחקנים לא יודעים יותר משחקנים אחרים תכף המנגנון שלא קיים IC זה נראה לי מאוד אטרקטיבי Second price option בהתנהגות של אנשים, מי שהערך שלו הכי גבוה אומר אותו, כל האחרים אומרים את הערך הכי גבוה פחות מגורה. אני גם מסתכלת את השם. ועכשיו התוצאה יפה לכולם, מי שיש לו את הערך הכי גבוה זה שהוא מקבל את המוצר, הוא מרוויח מגורה, כולם מרוצים, אין את ה-IC. אבל למה זה מפריע לי שאין את ה-IC? למה זה מפריע למתכנת, לדיזיין? למתכן זה לא מפריע, אבל באופן כללי זה אומר שאתה, תחת עקרון הגילוי של מיילסון, בכל מקרה, לכל מנגנון אתה יכול להפוך אותו ל-IC, נכון? זאת אומרת, לכל מנגנון הוא הופך לאוטומטית ל-IC, פשוט אתה מצמיד את האסטרטגיות בתוך המנגנון. פה אבל, בגלל שחשוב להם גם האחרים, אז אני לא חושב שזה יהיה נכון בהקשר הזה. אני חושב שאחת מהנחות שלו פוסל את המתאר הזה, שאכפת לך גם לנהל. נניח, יצאת המנגנון. לדעתי קרון הרגליישן לא תקף. עכשיו, לא פתחו לך, לא נתנו להיות האסטרטגיות שהיו פה במשחק הזה, יהיו פתחו לדעות. למה אני אדבר אינג'קטים? אם אתה נמצא במפרז, למה שזה יהיה להגיד אסטרטגיה עולה? לא חייבת אסטרטגיה. לא. תיקח איזשהו מנגנון עם איזשהו שיווי משקל ואז תצמיד את האסטרטגיות לתוך המנגנון אני חושב שאתה צריך שהוא יהיה אינג'קטיב לא, זה פשוט מה זה הדייק מכניזם זה שהרפרי עושה את מה שבייטר עושה לא אומר לו מי אתה אולי הנקודה היחידה אוקיי, אני
האסטרטגיה היא ג'קט. יש לך אסטרטגיה, זה נערכים שלך לדיווחים, ושאני חושב שהמחה שם היא ג'קט, היא מתמשים בה. אבל למה שלא תוכל להכניס את זה לתוך המנגנון? זאת אומרת, נניח, אפילו אם זה אינג'ק, עדיין אתה עושה, האינפורמציה עוד... קנים את האינפורמציה שלך אין, זה המילה. המנגנון שתיארתי לך, אני לא יכול לשקל אותו בתור direct relations. דבר שאני... למה? אז... אין הוכחה. בינתיים המכניזם, בין הבית מכניזם, יש... יש תרטיבי, אתה אומר לו, זה אני. הוא עושה מה שאתה עושה, בטלזון. לא, אני החייך לגבוה הוא 10 ולכל האחרים הערך הוא 1. אז עכשיו מה שאני רוצה שהם יעשו זה שהעשר יגיד 10, כל האחרים יגיד 9.99. כן. אבל עכשיו אם אני אנסה לעשות את זה בעצמי, זה לא יצא, זה כבר לא יש שיווי משקל. אוקיי, לא, אוקיי, יפה. אז אני פה, אני פה, אני פה, אני פה, הנקודה שבאה לכל זה, מה האינפורמציה בעצם שיש לה. כן, זה בעצם, זה כאילו, אז אתה, אם אתה רוצה להפוך את ה... להכניס את הסיפור הזה, אתה אומר, תצליח איזשהו שופט שיכול לעשות אגרגציה לערכים של כולם, לאינפורמציה שהם נותנים לו, כי הם צריכים, כשהם מדווחים את ה-999, הם צריכים לקחת בחשבון את הידיעה שיש לו 10, הם לא יכולים לדווח מספר אחד, הם צריכים לדווח את כל הפרופילים. כן. אם הם צריכים לדווח את כל הפרופיל, אז הסיפור משתנה. אוקיי? זה היה בעצם מה שנוגע להערה שלך. שזה למבנה הבסיסי של המכרז, כי בהנחה, אם הם צריכים לדווח את כל הפרופיל, מה שאמרת הוא נכון. ההגדרה הנכונה של ה-IC, שתדפקו את כל הפרופיל. בדיוק. אז זה סיפור אחר, זה משנה את הסיפור. כי אם הם מדווחים את כל הפרופיל, אני יכול למצוא מנגנונים שכן עומדים. שזה היה לי בעקבות שיחה עם אשר בולינסקי על ה... אז למשל ה-IC לא נראית לי טבעית בשם צדק כזה. היא כן מקבילה, אפשר לקרוא לזה בשם אחר, כן? אבל מהותית הבעיה היא לא באמת ב-IC, כמו שאתה יכול לדווח רק, למרות שיש לך מידע פרטי שהוא וקטור, אתה מדווח רק מספר, שזה באמת ה-catch-up. זה באמת איפה שהעסק נופל. ושם גם האסטרטגיה לא מסתדרת. וזה נכון, נכון, אם דורשים פרופיל, ויש לי extension בסוף, כי דורש פרופיל, אז הנה קחו מנגנון שעובד. אוקיי, אז אחרי שביססנו את זה, זה בעצם אומר שבהינתן ששחקן I מנצח, אז התשלום שלו הוא נתון, כי לא משנה איפה הוא מנצח, תחת מה אחרים עושים, הוא משלם אותו דבר. ואם זה המצב, אז בהנחה מהתשלום של הנתון, אז אוקיי, אז כל אחד שהערך שלו הוא מעל המספר הזה, יכול להתחיל להקפיץ את הביט, את ההערכה שלו כל הזמן. ובגלל זה יש לנו בעיה, תחת הנחות ה-efficiency הזה. התוצאה השנייה אומרת, התוצאה שלי אומרת שאם הוא אנונים, נבטל על אפישיינסי ונעבור לאנונימיות, ועדיין, נגיד שהוא ראשון עם סרטים קודרטיבי, אז זה עדיין אנונימי. איך אנחנו מוכיחים את זה? וזה נוגע קצת לדיסקריטיזציה ששיבה דיבר עליה. אז הרעיון זה שאפשר להוכיח את זה בכמה אופנים, יש הרבה דרכים להוכיח את זה, פה זה דיסקט שאנחנו כאילו עוברים דרך אפישיינסי. זאת אומרת, אנחנו אומרים, אוקיי, ההנחות האלה בעצם בסוף מביאות אותנו ל-efficiency. אפשר לעשות את זה גם אחרת, כן? כי יש לנו כמה וריאציות על הדרך. אז בשלב הראשון נניח ששחקן אחד מנצח, אבל שהביט שלו הוא לא הביט המקסימלי. אז ביחס לאיזשהו שחקן אחר J, אז אם שחקן J אחר סוטה כלפי מטה, לא יכול להיות ששחקן I עדיין מנצח. סליחה, ההנחה הראשונה היא הנחה שזה לא אפישיינסי. איפה? פה? לא, לא הנחנו שום דבר לאפישיינסי. אנחנו פשוט שאנחנו רוצים מנגנון אנונימי. כתוב פה, זכר, אבל לא נתן את הביט המקסימלי. נכון, אנחנו לא, יכול, יש פרופילים שזה קורה, ופרופילים שלא קורה. נניח שזה לא אפישיינסי.
לצורך, זאת אומרת, זה לא הנחה שאנחנו אומרים, אבל נניח שיש מצב שהפרופיל כזה מתקיים, שאנחנו לא קופים אפישנציות. ואז אנחנו אומרים שזה מייצר בעיה, שאתה מניח שזה קורה, מייצר בעיה בהנחת דרשת האנונימיות. למה זה מייצר בעיה? כי כל סטייה כלפי מטה של שחקן אחר שהציע יותר, גורמת לזה ששחקן I כבר לא מנצח. איך אפשר לראות את זה? ניקח את הפרופיל, המקורי שבו שחקן I מנצח, פה זה מי שמנצח. נניח ששחקן J סוטה למטה, שסטייה למטה לא אמורה להיות בעייתית, וכן, הוולואציה והבידורים, ושחקן I עדיין מנצח. עד כאן נראה שזה לא בעיה. זאת אומרת, אני לא מסוגל לפגוע בך, נגיד את השחקן I עם שחקן J, אני לא מסוגל לפגוע בך, לבטל לך את הפרס, על זה שאני סוטה כלפי מטה. לא, אני מניח שאני לא מסוגל לעשות את זה. זאת אומרת, שסטייה שלי כלפי מטה לא תפגע בך. נניח שזה המצב, שבתור שחקן שלא זכה. זה לא אותו זכה כאן נקרא. כן, לא, otherwise. כן, זה נניח שיש סטייה כלפי מטה, כך שהשחקן I עדיין זוכה. עכשיו נשתמש בסימטריה ונהפוך ביניהם, אז אם שחקן I זכה פה, שחקן J צריך לזכות כאן. ועכשיו אנחנו בונים וקטור חדש ומראים שהוא חייב שהאלוקציה תהיה גם לשחקן I וגם לשחקן J בו זמני. כי אם אני סוטה מהוקטור הזה שאמרנו ש-J מנצח בו, אם עכשיו שחקן J מגדיל את הביט שלו ליותר גבוה, אז הוא צריך לנצח. כן, בהנחה בוואלואציה שלו. מצד שני, גם כשאני מסתכל על מעבר מכאן לכאן, שחקן I מגדיל את הביט שלו, וגם שחקן I אמור לנצח. ואז אנחנו יכולים לקרוא את הסתירה. זאת אומרת, מצב כזה הוא לא אפשרי, ולכן המנגנון חייב להיות אפישן. מתוך האנונימיות. טוב, אם לא חייבים לעבור דרך זה, אבל בחרנו לעבור דרך זה. יש לך להציג את זה. אוקיי, אלה תוצאות אי אפשרות. עכשיו יש את האפיון. אז האפיון עובד ככה. זה מתחיל בהגדרה של דבר, מה זה threshold mechanism? נניח שיש לנו, אפשר לשאול את זה כמו פרמוטציה או פונקציה, קוראים לזה priority ranking, זה בעצם סידור של האנשים, ולכל שחקן I, יש ערך כלשהו או אינסוף שמיוחס לו. ומכניזם מורכב מ-R ומהפונקציית R הזאת ומהמספרים T-R, T1 ו-TN שאחד מתחלקים במכונות אינסופיים. לפי האופן הבא, ככה אנחנו מגדירים את המנגנון המוסר. אם יש לפחות שחקן אחד שנותן יותר מהמספר שלו, אז האלוקציה הולכת לשחקן I והוא משלם את המחיר שמיוחס לו, וכאשר השחקן I הזה נתפר מתוך קבוצת כל האנשים שנתנו לפחות כמו הערך שלהם, לפחות כמו הערך שלהם, והבחירה היא בהתאם לזה שנמצא ראשון בסידור. זה בעצם באים לאנשים, נותנים להם טקט או ליגות אופן, מסתדרים אותם בשבוע, אומרים להם המחיר שלך זה 10, רוצה או לא, וככה עוברים. הראשון שלוקח מקבל את ההנחות. בהנחה וכולם מציעים פחות מהערך, אז או שהחפץ הולך לשחקן כלשהו שיצא בדיוק את הערך הפרטי שלו, או שהוא לא הולך להפך. לקבוצה שלמה של מנגנונים, מן סתם זה לא יחיד, יש גם כבר פה, יש כאן וריאציות שאפשר לעשות, עבור R ו-T נתונים. זה אין אפישן כאן, לא אפישן. כן, טוב. האימפוסיביליטי מחייב את זה. מה? זה נובע, כן, מהאימפוסיביליטי. לדוגמה, בשני שחקנים, כי בשני שחקנים מאוד קל להציג את זה, אז לצורך העניין, יש פה את B1 ו-B2, באים לשחקן אחד, אומרים לו, אתה רוצה, אתה תשלם T1, רוצה או לא,
אם הוא רוצה הוא מקבל. אם הוא לא רוצה, עוברים לשחקן 2, מציעים לו, אתה רוצה מעל פי 2, כן או לא, הוא מקבל, ואחרת אף אחד מקבל, ובאופן סימטרי אפשר להציג את זה גם בסדר ההפוך ל-2 ואז ל-1. והתוצאה שתחת ספייק ברנס קיצוני, מכניזם הוא individual rational ו-IC, אם ורק אם הוא מנגנון סף שהגדרנו עכשיו. כן, זה התוצאה. עבור שני שחקנים, כמובן שזה לא משנה איזה מונח ספייק ברנס משתמשים. מגיע באופן מיידי. איך ה-IR מתקיים? ה-IR מתקיים בזה שהוא מדווח, טוב, זה ביחד, אינסטוק ודבי ו-IR, והערכה והערך הפרטי שלי הוא TI, נגיד אין שחקן I, הערך הפרטי שלי הוא TI ומעלה. ואם בכלל מופיע? נכון, אבל תחת IC, אתה לא טוען שכל מנגנון סף הוא היה, אתה טוען שיש מנגנון שמקיים את זה וזה חייב להיות מנגנון סף, או שלא הבנתי. שנייה, רגע, אני אעשה אחרי זה. נניח שיש לנו מנגנון סף, כן? אם אני מדווח את הערך הפרטי שלי, אם הערך הפרטי שלי נמוך מ-TI, אני מקבל אפס, ואם הוא גבוה מ-TI, אני מקבל לפחות אפס. אוקיי. זה בסדר? בוא נראה מה הטענה שלך, בוא נראה מה הטענה שלך שלך. אז פה כתוב שאם זה צריך לשאול אותו, אז זה IR, למה זה נכון? שפרשת, למה פרשת הוא IR? נניח שמציעים לי מנגנון סף, אני מדבר את הערך הפרטי, כן, אם מציעים לי מנגנון סף, אני מדבר את הערך הפרטי שלי, לא יכול לקבל פה פחות מאפס, מה? לא מתאר. סוגיה. למה אתה מקבל תשלום מתחילי, אם אתה מציע לו את הערך הפרטי שלי? כי אם הוא נמצא מתחת לסף, אני לא מקבל את החפץ, הערך הפרטי שלי, אם הוא נמצא מתחת לסף, אני לא מקבל את החפץ. אם הוא נמצא בדיוק על הסף ומעלה, אני מקבל את החפץ, אבל הווליאציה שלי, היוטיליטי שלי לפחות אפס. זה VI פחות התשלום, התשלום שלי זה TI. ולמה זה IC? רגע, אני מניח... סליחה, אני לא יודע מה זה התשלום. אם הערך שלך מתחת ל-T, אז מה? אני מציע T. את הערך הפרטי שלי, סליחה. ואני מקבל אפס. למה שלי? לא? אבל למה זה IC? רגע, שנייה. אם הערך שלי הוא קטן יותר, אני מציע אותו, אז אני מקבל אפס, כי הזוכים הם אלה שמקבלים רק אם הם הציעו לפחות... הזוכה יכול להגיע מקבוצת אנשים שהציע לפחות את המחיר שלו. כן, אבל הערך הפרטי שלי הוא יותר אם אתה מציע את הערך, זאת אומרת, המקסימום שאתה יכול לשלם זה TI, ו-TI גדול מהערך שלך, אז אתה לא מקבל את הכול. IC, למה זה IC? אני יודע את התשלום של כולם, ה-B שלי גבוה מ-TI, אני אחכה לעוד ציבור ואני אגיד TI. יש לו ציבור? הציבור של השוויון. לא, פחות. הציבור של השוויון. פורסם, ואם אף אחד לא מקבל את זה, אז אתה עושה עוד סיבוב, רואה עם מישהו. אתה יכול להגיד... בדיוק שווה את TJ. אני אגיד בדיוק את הטים, אני יודע שכל האחדים, נגיד נמוך מזה. אני לא יודע שאני יודע מיקי אף פעם. אתה? אבל אני לא אדבר את הערך האמיתי שלי. למה? למה? זאת אומרת, אני לא יכול להרוויח. אני פה אחר מדי. אתה לא, אתה לא יכול להרוויח. אין רווח. אוקיי, אז אני לא אציג את כל ההוכחה היא... אבל חייב להיות דטרמיניסט, נכון? כל זה חשוב.
כן, כן. אם הוא סטוכסטי, הסיפור משתנה. בואו נגיד, אני אגיע לזה עוד רגע, החלק הקריטי זה באמת להכניס את האי ודאות. ואם הוא סטוכסטי, אז מבחינת ה-pie-breaking rule זה לא קריטי, אבל באופן כללי, אם הוא סטוכסטי, אז זה יכול לשאול הרבה דברים. זאת אומרת, לא יודע, אנחנו לא יודעים להגיד מה קורה עם אז אוקיי, אין הרבה זמן, אני רק אגע בכמה נקודות קריטיות. דבר ראשון, טוב, מונוטוניות דיברנו, אין פה איזה משהו, קריטי. הרחבות, אז בגדול הרציונל המקורי היה לא לעשות את זה על אייטם אחד, לעשות את זה על הרבה אייטמים. זה מסבך את הסיפור, הוא גם ברגע שמכניסים נגיד שני שחקנים ושני אייטמים, אז קל כבר לייצר מנגנונים שעומדים בכל מיני תנאים סבירים מאוד. ואז תוצאות אי אפשר לתאר להם, רוב הסיכויים שיהיו כל מיני אפיונים, אבל גם את האפיונים קשה לקבל, כאילו קשה לייצר. וכרגע אנחנו, אני לא יודעת כבר לכל, וכרגע אנחנו מנסים למצוא לפחות איזה שהם מאפיינים כלליים יש, בהנחה ויש שני שחקנים ויותר מחפץ אחד. זה לפחות מה שאנחנו מנסים לעשות באותם אנחנו. דברים שהם יותר אטרקטיביים כנראה, זה להוציא את ההנחה של common knowledge. וגם את האפיון עדיין אין לנו, באפיון, בהנחה ויש יותר משני שחקנים, הוא מתבסס על ספייטנס קיצוני, כמו שהגדרנו אותו. אז אין לנו את זה עדיין לרמה הבסיסית ביותר, הסטנדרטית, וזה גם עוד משהו צריך לך, והרחבות למנגנונים שהם לא דטרמיניסטיים. זה ה-to-do list שלנו. זהו. קודם כל, תזכיר לי מה זה שני חפצים. אבל יואב צריכות להיות וקטורים באבידוס אבידים, כן, וקטורים אני קונה באנגל, מה? זה חלק מהרעיון, אתה צריך להציע על כל באנגל האסטרטגיה שלך, הפעולות שלך זה עבור כל באנגל, אבל אתה נותן ספציפיקציה זה חס קומבינטורי אתה צריך, ואז זה סיפור קצת בורגם, לפעמים בשביל לפשט את זה עושים, אוקיי, בוא נניח שיש איזשהו, יש לך איזשהו פקטור, כאילו אם אתה מקבל אחד זה ככה, ואם אתה מקבל שתיים, אז יש לך איזשהו סכום, אתה פשוט גדל באיזשהו פקטור, אבלואציה שלך, כדי להוריד אותם די. זה לא חייב להיות, כן, זה מאוד תלוי, כי אפשר, אתה יודע, בלעדור אפשר לעשות כמה מסובך שרוצים. אז אם רוצים להוריד מימד, אז אומרים, אוקיי, בוא נוריד מימד על ידי זה שפשוט נגיד שזה איזשהו כפיות. כרגע אנחנו מנסים, בוא נגיד לך, כרגע הרחבה להרבה אייטמס היא בעייתית מדי, אז אנחנו מנסים לפשט דבר שונה אייטמס. אפשר לשנות בכלל, יש לך ספייקולס, בין פסיבי, זה רלוונטי עכשיו לתוצאה של ספייקולס? שעה שחקנים? כן, כמובן, אם הם לא ספייקולס, אז פשוט תריך מכלל מכלל שני. לא, אתה אומר פסיביליטי, אם המכניזם הוא ככה, ככה וככה, אתה חייב להיות נען. תחת ההנחה כמובן שהשחקנים הם, העדפות שלהם נתונות. איפה זה נכנס שם? במודל. לא, בהוכחה, בהוכחה, אז בוא נלך רגע לחלק הראשון. אז זה נכנס פה, כבר פה זה נכנס, כי נניח שיש שני פרופילים שבהם, נגיד אני שחקן אחד, אני זוכה גם פה וגם פה, אבל המשיני שלי הוא שונה, אז יש שחקן בערך כלל דובר שיש שחקן ויש פרופיל שהוא יגרום לזה שאני אשלם יותר. כן, ואז זה משבש את המציאות, כאילו את השיווי משקל. לא נורא, יאללה. תודה רבה.